אתם יכולים לדמיין את הילדים שלכם הולכים לישון רעבים כי אין להם אוכל? לפני שמחליטים מי ישב על הכיסא, דואגים מה יהיה על השולחן. לפני הכל, דואגים לביטחון תזונתי. אני לא מעיזה לדמיין את הכאב של אבא או אמא שלא יכולים לקנות לילדים שלהם אוכל. כאמא, אני מחויבת לשנות את המצב הזה. האם נבחרי הציבור, מי שמבקש להיבחר כחברי וחברות הכנסת שלנו, ידאגו לילדים הרעבים? פורום עמותות המזון קורא לדאוג לרעבים ולהבטיח, לפני הכל, ביטחון תזונתי. בואו לתת יד למאבק. חפשו לפני הכל ביטחון תזונתי.